אנחנו בנינו מתודולוגיה שלמה. כשאתה מייצר, כשאתה צריך לתת עדיפות, אם יש היצע לכולם, כל הקריטריונים לא רלוונטי. יש לכולם. כשיש מחסור, ולפחות בשנה הראשונה, ככל שאנחנו רוצים מיד בהתחלה להתחיל לפעול, כנראה שלא יהיה מיד לתת לכולם, צריך לבנות מתודולוגיה של תיעדוף. ואני אומר לכם גם בנימה אישית, לפעמים שר צריך לפעול גם נגד חלק מהאוכלוסייה שהוא מייצג, וגם לפעול לפעמים בצורה שהיא לפחות רואים אותה בראייה כלל ממלכתית ושנוגעת בכלל האוכלוסייה בצורה מאוד רחבה. ולכן מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו בעצם באים ואומרים, אנחנו לוקחים 50% מהפרויקטים שבהם אנחנו נוציא מחיר למשתכן, זה היה הסיכום עם משרד המשפטים, ובו אנחנו ניתן עדיפות ברורה בקריטריונים למי ששירת בצבא. אני חושב שנכון שהמדינה תתגמל את מי ששירת בצבא, זה דבר שחוצה את כל החברה בישראל, זה לא דבר שתלוי לא בגורל ולא במזל ולא, ולא בדברים אחרים שלא תמיד קשורים לאותו אדם שבוחר מה שהוא רוצה לעשות, ולכן אני חושב שזה דבר שנותן תגמול אמיתי לזוגות צעירים שעשו צבא, ששירתו את המדינה, שהמדינה מחזירה להם ונותנת להם עדיפות. ואיך זה ייבנה? 20% מכלל הפרויקטים. אני אומר, ככל שיש מחסור בהיצע, אם אין מחסור בהיצע, אין בעיה, נותנים לכולם. כשיש מחסור בהיצע, בונים קבוצות. 20% מיועד למשפחות ללא ילדים, 35% כפי שאתם רואים מיועדות למשפחות בעלות ילד אחד או שניים, אנחנו שמים אותם באותה קטגוריה, 45% מהדירות מיועדות למשפחות בעלות שלושה ילדים ומעלה, ומה שאתם רואים בשורה האחרונה זה השינוי המהותי. לא תינתן עדיפות למשפחות מעל שלושה ילדים. דין 10 ילדים כדין 3, דין 6 כדין 3, הכל אותו דבר. אין עדיפות וזה הדבר המשמעותי. אם אתם רוצים לשאול אותי מה השינוי הגדול, שתי שינויים. ביטלנו את הקריטריון של משפחות ברוכות ילדים והוספנו קריטריון של הצבא, שזה הדבר המהותי שבו אנחנו נוגעים בכלל האזרחים ובדברים הכי חשובים בחברה ובמה שמאחד ומלכד אותנו.